שלום רב, שמי נועם סלפטר, אני פסיכולוג ואני היום מראיין את ידידי דוקטור רוני שרף, שאני אבקש ממנו להגדיר מה הוא עושה. אתה רב פעילויות ורב פעלים, חוקר קוגניציה ויצירתיות, עוסק בליווי רוחני וכולי. אז אם תוכל להגיד כמה מילים על מה שאתה עושה, וגם הרעיון שלנו היום הוא בנושא של משמעות, איפה משמעות נכנסת בפעילויות האלה? אהלן נועם, טוב לראות אותך בפורמט הזה. מה שנקרא חתיכת שאלת התחלה, אני נע בחיים האלה מתוך גיוון, מאמין בלעשות ולממש, ואני קורא לזה לפתוח את המניפה הצבעונית. ובתוך התנועה הזאת יש תקופות שונות שאני מתמקד בדבר אחד, ותקופות אחרות שאני מתמקד בדבר אחר. בשנים האחרונות אני חי מאוד את עולם המשמעות, ובעיקר את הלוגותרפיה, את הריפוי באמצעות משמעות ובאמצעות מציאת משמעות. בעיקר בזה אני מתמקד, זה הגישה של ויקטור פרנקל, שבין השאר כתב את האדם מחפש משמעות, ואת השאיפה למשמעות, ולהגיד כן לחיים, כן לחיים למרות הכל, שזה, אני חושב, משהו שמלווה אותנו היום בתקופה המיוחדת והקשה והמורכבת שבה אנחנו נמצאים. בכל הפעילויות שלי, שהן, אתה יודע, אני מאמן באייקידו ומאמן בשחמט ואיש כתיבה וחוקר נמצא באקטיביזם חברתי וגם ביזמות עסקית, אני משתדל לעצור ולבחון מה המשמעות של מה שאני עושה. מדוע אני נמצא שם, מדוע אני משקיע את הזמן שלי שם, מדוע זה ולא דברים אחרים, עד כמה אני מדויק לעצמי. ויש כל מיני דרכים וכל מיני כלים לעשות את המסע הזה לתוך המשמעות. תודה. אז הזכרת את המצב המורכב שאנחנו נמצאים בו, וכשאני חשבתי על השיחה הזאת, הנטייה הראשונית שלי הייתה, זה רעיון על משמעות, וננסה קצת להתעלם מהמצב הנוכחי, כי אולי מישהו, המצב עכשיו מעסיק את כולנו, אבל אולי מישהו יראה את הרעיון הזה עוד שנה, עוד 5 שנים, והוא יהיה בקונטקסט אחר, אז שזה לא יהיה מעוגן כל כך בכאן ובעכשיו. אבל רציתי לשאול אותך, האם אפשר לדבר בכלל על משמעות תוך התעלמות מהכאן ועכשיו? האם יש משמעות לשיחה על משמעות בהתעלם מהמצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו? ברור, אני חושב שיש מונח שנקרא משמעות הרקע, שוויקטור פרנקל, מייסד הלוקותרפיה, טבע. והוא טען שכל רגע מכיל בתוכו משמעות מסוימת. הוא הבחין בין משמעות הרגע למשמעות עליונה, שגם אם אתה לא יודע מה היא ומי היא קיימת והיא נוכחת, ומשמעות הרגע מחוברת לאותה משמעות עליונה, גם אם היא לא ברורה לך עד הסוף. אז אני חושב ששיח על משמעות הוא מעניין והוא פוגש בכל תקופה. לא רק בתקופה מאוד מיוחדת ומאתגרת שבה אנחנו נמצאים היום. והתקופה הזאת היא בהחלט עוררה הרבה אנשים. היא עוררה הרבה אנשים לשאול ולבחון, כי כל מיני תפיסות עולם שהיו לנו קצת התערערו, או אפילו הרבה התערערו בתקופה הזאת. ולא סתם הספרות אפילו של ויקטור פרנקל פתאום חזרו אליה וקראו את האדם מחפש משמעות, וספרים אחרים ונוספים שלו כרגע. אבל לשאלתך ברור, אני חושב שהשיח על משמעות הוא שיח מעניין, בכל יום, בכל שבוע, בכל תקופה, ומוטב שאנשים יחיו מהמקום הזה שהם, ברור להם מה המשמעות שהם גם מחפשים וגם מוצאים בחיים, ולא איזשהו אוטומט שישתלט עליהם לחלוטין. אז אולי כדאי שתגיד בכמה מילים מה זה באמת משמעות ולמה זה חשוב, למה זה באמת חשוב. וכשאתה מדבר על משמעות, האם ההגדרה של משמעות בלוגותרפיה היא שונה מאשר בשפה היומיומית? כן, לוגותרפיה היא שיטה, והיא שיטה טיפולית, והיא כמובן המשמעות הרבה יותר רחבה מהלוגותרפיה שנמצאת שם בפנים. ואם אני אתחיל מהלוגותרפיה, אז הפירוש של המונח זה ריפוי, שזה התרפיה, והלוגוס הולך למקום של משמעות, למרות שיש עוד פירושים למילה לוגוס, ולכן זה טיפול באמצעות משמעות, או טיפול באמצעות מציאת משמעות. וזו שיטה טיפולית, ענפה ומקובלת, שנכתב עליה הרבה ונחקר עליה הרבה, שנקראת גם השיטה הווינאית השלישית, כי פרנקל חי בווינה, גדל בווינה,
הכיר את פרויד בתור תיכוניסט, הוא התכתב איתו, שזאת השיטה הבינאית הראשונה, כל הפיתוח של הפסיכואנליזה. הכיר את אדלר, והיה חלק מהקבוצה שלו תקופה מסוימת בשנות ה-20 שלו, וזאת השיטה הבינאית השלישית. ומשם הוא התקדם ופיתח את השיטה שלו עוד לפני מלחמת העולם השנייה, עוד בשנות ה-30 של המאה הקודמת. ולמעשה, מסע הגיבור האישי שלו הוביל אותו לבחון את ההיבטים של השיטה במצבים הכי קיצוניים. כי הוא נשלח יחד עם משפחתו, אחרי שהגן עליהם זמן מסוים בתפקיד בכיר בבית חולים, אחרי שההגנה הזאת כבר לא תפסה, הוא נשלח עם משפחתו למחנות ריכוז. הוריו נכחדו במלחמה, אשתו הראשונה נכחדה במלחמה, אחיו גם נהרג במחנות, ולמעשה הוא הצליח לשרוד 4 מחנות ריכוז. ולכן הכתיבה שלו היא כל כך מרתקת, כי היא תופסת את המשמעות לא רק ברמה אקדמית, ולא באיזה מודלים שעושים לנו נוח ונעים, ונעים לחשוב שאנחנו חיים באמת ממקום של משמעות, אלא הוא מתאר איך זה סייע לו בחייו הקיצוניים ביותר. ומבחינתו יש 3 ערכים למשמעות: להיות יצירתי בעולם, כלומר מה אתה יוצר, מה אתה מביא לעולם. זה יכול להיות באופנים מאוד מגוונים. לחוות בעולם, שזו החוויה של לחוות מה אנשים אחרים יצרו, להיות במקום של חוויה. והערך השלישי, הערך היצירתי השלישי, זה היכולת לנקוט עמדה בכל מצב, גם אם הערכים הראשון והשני של היצירות בחוויה לא באים לידי ביטוי. ואני אומר שוב, הוא מה שנקרא פגש זאת במצבי החיים הקשים ביותר שאפשר לדמיין ולחשוב עליהם. אז אלה 3 ערכי המשמעות, ומה שמעניין שבמשך חייו הוא עשה איזה שיפט מאדם מחפש משמעות לאדם מקשיב לשאלות שהחיים מפנים אלינו. זה אדם שמקשיב למשמעות, מקשיב לשאלות שמופנים אליו. מה התפקיד שלי בעולם הזה? בשביל מה אני כאן? מה המשמעות שאני רוצה להשיג? ויש פה איזו הקשבה מאוד מאוד יפה. וכמו שאמרתי קודם על משמעות הרגע, זה קצת מזכיר לנו גישות מזרחיות של כאן ועכשיו ומדיטציה ונוכחות. אני חושב שלתוך הממדים הרוחניים של השיטה, זו שיטה שמשלבת גם גוף, גם נפש וגם רוח, והוא הדגיש את הממד הנואטי, שזה הממד הרוחני. אני חושב שהיו לו נגיעות, חושב ויודע שהיו לו נגיעות גם לתורת המזרח. אתה יודע, אז אפשר ללכת מכאן לכל מיני כיוונים. זה מאוד מפתה, הרבה כיוונים מפתים. אז כיוון אחד, חשבתי, אולי כן תנסה לחבר לנו, אני יודע שזו שאלה מאוד כבדה וגדולה, אבל תחבר לנו קצת את נושא המשמעות וחשיבות של המשמעות, נגיד עבורך, למצב הספציפי שאנחנו נמצאים עכשיו ב-2024, עם המלחמה והחטופים וכולי. זה בהחלט חתיכת שאלה, אתה מניח כאן. אני עשיתי הכנות עוד לפני המצב המיוחד שאנחנו נמצאים בו, במעורבות בארגונים ובעמותות. ואני חושב שהמסע שלי זה איזושהי יציאה מהמקום הזה של עצמי, שלי ואני, למקום של אנחנו ושלנו. וגם השיח הזה בשרשרת 55 הוא למעשה נוכח כאן, זה יציאה מאיזה מקום אישי, תוך מקום הרבה יותר רחב של מה אנחנו יכולים לעשות ביחד, ואיך אנחנו יכולים להתחבר. שרשרת 55 זה למעשה להביא חיבורים לידי ביטוי. והמסע שלי בעמותות שונות, כמו בצוות של חוכמת ההזדקנות, או בתהליך של ליווי רוחני בשותפים למסע, או במכון מדע ותודעה, או דיונים ביחד, זה באמת להביא את הביחד הזה, זה באמת לצאת מהמקום היותר צר, של איך אני דואג שהחיים שלי הספציפיים, הקטנים, יהיו יותר טובים, ולצאת לתנועה הרבה יותר רחבה, ואני חושב שזאת הקריאה שאני מקשיב לה. דיברנו על הקשבה, לקריאה למשמעות, זה להיות חלק מהמסה הקריטית שפועלת בעולם, לטובת יצירת מציאות טובה יותר, אבל באופן מאוד מאוד יישומי. לפגוש את האנשים, להוביל את היזמויות, להציע היבטים שונים שניתן לקדם ולעשות כדי לשפר, אפילו לשפר מציאות יחסית צרה וקטנה, אבל דבר כזה ועוד דבר כזה ועוד דבר כזה, זה בעיניי מה שעושה את ההבדל.
תודה. אמ, שאלה אחרת שרציתי לשאול אותך, בפסיכולוגיה טוענים לפעמים שיש יתרון מסוים לבן אדם שהוא דתי מבחינת רזיליאנס. יש לו כאילו built in משמעות, אמונה, דברים שיכולים להחזיק אותו במצבים קשים. לעומת מישהו שאין לו את זה. אז רציתי לשמוע מה דעתך, זה לא דעה של כל הפסיכולוגים, זה אחת הדעות שלפעמים משמיעים אותה בפסיכולוגיה. אז רציתי לשמוע מה דעתך בנידון, ואיך, אם אתה יכול קצת להבדיל בין משמעות בקונטקסט רוחני או דתי, לנגיד חילוני. והאם יש הבדל בין השלושה, רוחני, דתי וחילוני מבחינתך? כן, יש פה הרבה ממשקים בשאלה שאתה מניח. אני אתחיל מזה שאני לא חסיד הביטויים של עגלה ריקה לגבי חילוניות ועגלה מלאה לגבי דתיות. אני אוסיף שדתיות בכלל זה היבט מאוד מאוד מעניין. אני תופס את עצמי כאדם מאמין, אני רק לא כך מאמין בכל השליחים והמתווכים שנמצאים פה. איתם יש לי בעיה יותר גדולה. אה, הזכרתי קודם את הממד הנואטי כממד רוחני, והסיבה שוויקטור פרנקל בחר בביטוי הזה זה כדי לעשות הפרדה מההיבט הדתי שבתוך הרוחניות לרוחניות עצמה. כי הוא לא רצה שיתפסו אותו כאדם שמביא את הדתיות שלו, הוא גדל בבית דתי, יש על זה הרבה סיפורים, אבל התיאוריה שלו היא תיאוריה שתופסת רוחניות במובן המאוד מאוד רחב שלה. ולכן היא מאפשרת להביא מערב, והוא בכל זאת היה פסיכיאטר ונוירולוג בתוך התיאוריה שלו, והיא מאפשרת להביא מזרח, כמו משמעות הרגע ונוכחות ואיזושהי פנימיות להבין את הרוחניות הזאת, וגם הרבה היבטים דרך אגב פילוסופיים. אז אני חושב שהרזיליאנס הזה והחוסן שלנו הוא קשור מאוד במסע שאנחנו עושים. יש הרבה מאוד עוגנים שאדם יכול לארגן לעצמו בחייו. ולבחור בהם, תוך בחירה עמוקה ומודעת, ואפילו אמונה. יש לי אמונה בטוב של האדם, יש לי אמונה, כמו שאמרתי, במעבר מהני לאנחנו, יש לי אמונה בתפקיד של היות אדם בעולם, זה גם פילוסופיה שמתייחסת לזה לא מעט. וכמו שאמר אחד הפילוסופים שפרנקל מצטט לא מעט, קירגור, כלומר, הדלת לאושר נפתחת מבפנים החוצה. היא לא נשארת בפנים. והמסע שלי בעמותות שהזכרתי, ובכלל באקטיביזם חברתי וביזמות, זה לא להיות איזשהו מרצה על יצירתיות, אלא להיות מיישם, או משמעות, אני מחבר הרבה יצירתיות במשמעות, אלא להיות מיישם של המשמעות, ושל הערכים שלה, שהם יצירתיות, חוויה ונקידת עמדה מאוד מאוד אקטיבית, במצבים שונים. ובזה אתה מוצא עוגנים לא קצרים. זאת אומרת, לא הייתי אומר שהאדם שאמונתו הדתית נמצאת מילדותו, אז הוא באופן אוטומטי נמצא שם בחוסן יותר רציני. הייתי אומר, בוא נבדוק מה האנשים האלה עושים במהלך חייהם כדי לפגוש את הדברים. בואו נעשה שיפט קל. יש לי יתרון קל על חלק מהצופים בזה שאני מכיר אותך באופן אישי, ואני יודע שחלק מתחומי ההתעניינות שלך כוללים אייקידו ופילוסופיות מזרח שונות. אתה יכול קצת לקשר את זה לנושא המשמעות, איפה אתה רואה שמשמעות, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? כן, בהחלט. מייסד האייקידו, מורי אושיבה, לדעתי היה איש עם הרבה מאוד משמעות. הוא פיתח תורה כשהוא הרגיש שבכלל בבודו היפני, באומנויות הלחימה, יש הרבה מאוד טכניקות, אבל משהו ברוח היה חסר לו, והיה חסר לו משהו, האמת היא משהו משמעותי. הוא יצא למסע של שנים רבות, במנזרים, ועם מורים מוכנים כאלה ואחרים, ושעות על שעות של מדיטציה והרהור והדהוד. ולמעשה האייקידו, שזה שלוש מילים ביפנית, זה דרך ההשתלבות עם העניין, היכולת שלנו להיות בהרמוניה עם מה שקורה בתוכנו ועם מה שקורה מסביב. היא דרך שאדם יכול לנוע ולפגוש דברים מהותיים בחיים.
ואני לא תופס את המילה משמעות רק כביטוי המושגי שלה, אלא כמהות שלה. המהות שלה להיות נוכח במה שאתה קורא, מה שקורה איתך. המהות שלך של להיות מודע ולעשות תרגול תודעתי ולפתח את התודעה, זה מה שמאפשר לך להסיר מעצמך כל מיני, בבודהיזם קוראים לזה מזהמים וכתמים, באייקידו יש את המושג של מושין, להגיע לשליטה בתנועה שלך כזאת שאתה למעשה עושה את הדברים כמעט בלי חשיבה. מושין זה למעשה no mind, זה היכולת שלך להיות כל כך נוכח, נוכח על מלא במה שמתרחש, אתה לא צריך לחשוב כרגע, אני זז ככה ופועל ככה ומשתלב ככה, והיד לפה והרגל לשם. והמשמעות של כל השיטה הזאת היא לא להשאיר את זה רק במזרוני האמון ולהגיד, הגעתי לחגורה שחורה ואני מאוד גאה בעצמי, אלא להיות סוכן שינוי בעולם. להיות סוכן שינוי בעולם בהיבטים של אייקי, בהיבטים של השתלבות עם אנרגיה. אייקי זה היכולת שלנו לחבור, להשתלב ולהביא איזו אנרגיה שאנחנו מאמינים בה בעולם הזה. וזה בעיניי מאוד מאוד משמעותי, ואני גם מרגיש את זה היום יותר ויותר, לא רק באנשי האייקידו, אלא בכלל באנשים ש... שמבקשים לחיות בעולם אחר. לא רק במציאות הישראלית, שאנחנו כרגע בספטמבר 24 בתוך מצבנו, אלא בכלל. קורים דברים בעולם שאתה אומר איך הגענו למצב הזה. ואיפה האנשים היותר מודעים והיותר יודעים, ואיפה המיומנויות והיכולות, כדי להבין לאן אנחנו הולכים ושאפשר אחרת. והשיח על משמעות פותח את הדברים האלה, כי הוא מתחיל לשאול שאלות. אפרופו, אתה יודע, דו-שיח סוקרטי, שזה גם כלים שהוטמעו בתוך הלוגותרפיה ובתוך החקר. מה קורה לנו היום בחיים? ממה אנחנו מרוצים, מה אנחנו לא מרוצים? מה אפשר לעשות אחרת? עד כמה אנחנו מגשימים את הרצונות שלנו? עד כמה אנחנו עסוקים בעצמנו ובאחרים? זה רק כמה שאלות שכרגע עולות לי לטובת התהליך הזה, אבל יש הרבה יותר. והאמת היא שהחיבור הזה של מזרח ומערב הוא מרתק, אני יכול להרחיב על זה עוד ועוד, כי כתבתי איזה ספר שמחבר בין פרנקל כמייסד הלוגותרפיה לאושיבה כמייסד האייקידו, ואז ראיתי כמה אושיבה הוא למעשה איש של משמעות וכמה פרנקל הוא אייקידוקה לא קטן, כי הם דיברו באזורים שונים ובזמנים שונים דברים מאוד מאוד דומים ומפתיעים ומשתלבים. אז אני אעצור כאן, כי אחרת אני גם את ה10 דקות הקרובות יכול להקדיש לנושא. דיברת הרבה על נושא האייקידו, ואיך זאת אומנות לחימה שמדברת על הרמוניה. ולמי שלא מכיר אייקידו, זה יכול להישמע מאוד מוזר, אומנות של לחימה, ומדברת על הרמוניה. אתה יכול להגיד כמה מילים על זה? כן, כי אייקידו זה למעשה רק אחד הביטויים של הזומנות לחימה, עם הדגשים על הגנה עצמית ויכולות גופניות וכולי. אבל אייקידו כתפיסה, כתפיסת עולם, כפילוסופיה, היא הרבה יותר מורכבת ומכלילה מזה. מייסד האייקידו הגדיר אותה כאומנות של אהבה. אתה מנטרל את ההתקפה לא בזה שאתה שובר ליריב את הידיים והרגליים כמו שפעם התאמנו, אלא אתה מנטרל את ההתקפה על ידי שילוב עם מה שמגיע אל מולך והשתלבות והובלה וכולי, ושומר על עצמך ולמעשה גם שומר על המתקיף. אבל אני אומר שוב, מעבר למגוון טכניקות, ויש הרבה מאוד טכניקות, וזה לפעמים נראה כמו ריקוד, אבל אני אני... מתנצל שאני מפריע לך, אבל כן, המשפט שאמרת מתחבר לי כל כך לסוגיות וויכוחים שמתקיימים היום בישראל על זה. אתה אומר איך מתגברים על קונפליקט, האם זה בדרך איך אמרת, לשבור את הידיים, את הרגליים, או כאילו, איך זה, אתה רוצה לקחת סיכון לנסות להיכנס לשאלה כזאת גדולה? איך זה רלוונטי למצבנו? האם זה יותר רלוונטי בקונפליקט בין אדם לאדם, או שזה גם רלוונטי לקונפליקט בין קבוצה לקבוצה, או במשהו כל כך גדול כמו שאנחנו נמצאים? דרך של הרמוניה, אם זה רלוונטי, האם זה נאיבי? אני אתחיל מהסוף, זה רלוונטי בעיניי לכל אדם, זה רלוונטי לכל משפחה, לכל זוגיות, לכל משפחה, לכל קהילה וחברה ועיר ומדינה, והאדווה הולכת ומתרחבת. אני רק אשלים משפט על הסשן הקודם שהיינו,
כאומנות שיש בה גם פילוסופיה, גם נקרא לזה פסיכולוגיה מזרחית, גם תנועה, יש בה למעשה גם גוף, גם נפש וגם רוח. בגלל זה אני מאוד אוהב את החיבור לזה למשמעות, כי זה גם שלושה ממדים שהלוגותרפיה עובדת בה. ואם אני אחזור לשאלה שלך על תקופתנו המאתגרת, אז אני אגיד, כן, אני בעד תקשורת מקרבת ככל הניתן. זו שאלה פוליטית שלא אכנס אליה כרגע, אם במצב הזה אפשר להסתפק רק בתקשורת מקרבת, רק בלהכיל, רק בלהגיד בואו נדבר. דרך אגב, יש תנועה מקסימה שנקראת בואו נדבר, שמחלקת ברדים כל יום שישי בכל מיני מקומות בארץ ומזמינה אנשים לשיח. בעיקר אנשים שחושבים אחרת מאיתנו, אחרת. על מה נדבר אם אנחנו מסכימים על הכל. אני כן אוהב את הגישה שהחוכמה לא נמצאת אצל אדם אחד, אצל צד אחד, שפרספקטיבה אחת היא לא הפרספקטיבה היחידה, שהמציאות יותר מורכבת ממה שמנסים להראות, וכחלק מהמורכבות זה היכולת שלנו להבין ולסגל פרספקטיבות שונות, זוויות מבט שונות, להקשיב לאחרים, לקבל אחרים. ואנחנו נמצאים באמת במצב מאוד מאוד מאתגר, ואני אשאיר את השאלה פתוחה, אם זה מצב שבאמת אפשר להכיל תקשורת מקרבת בצורה אולטימטיבית, בתוך הסיטואציה הזאת. אני רואה באייקידו סוג של תקשורת מקרבת, לצד בכלל השיח על משמעות, כי גם הטכניקות מאוד מאוד קרובות. כן. גם עצם זה שבן אדם הגדיר את זה כגם משהו שדן בהרמוניה וגם מערב באומנות לחימה, זה אומר שזה לא בהכרח סותר, זה אולי משהו חשוב לזכור היום, ואני חושב שהרבה מאיתנו, יש לנו את כל העולמות האלה בפנים, גם של רצון להרמוניה וגם רצון להגן על עצמנו וכולי. בוא נחזור רגע אני רוצה לשיח. להגיד משהו על המשפט האחרון שאמרת, לכל אחד מאיתנו יש בפנים, אני רוצה להמשיך, לכל אחד מאיתנו יש בפנים מניפה צבעונית שיכולה להביא מגוון יפהפה לעולם, וחלקנו, ואני לא אקח סיכון ויגיד חלקנו הגדול, אבל חלקנו משאירים את המניפה הזאת יותר מדי מצומצמת. ומוצאים לעולם מעט צבעים מתוך הצבעים שיש להם. אני לא אומר שזה בהכרח שחורים ואפורים וכולי, אבל מתוך המניפה המאוד מאוד מגוונת, לא כולם פותחים את המניפה הזאת, ולא כולם נעים בעולם עם לב פתוח, אלא חלקם עם לב מכווץ. אני חושב שחלק משיח על משמעות הוא גם שיח על פתיחת הלב, כי אתה מתחיל לשאול מה משמעותי בעיניך, נועם. אז אני אומר, בוא נפתח רגע את הלב ונדבר על משמעות. והייתי שמח ששאלות מהסוג הזה ייכנסו יותר ויותר למיינסטרים, לא רק מה העניינים ומה המצב וכו'. וככל שאתה יותר נמצא באזורים האלה, אתה מתרחק נקרא לזה מסדרות בינוניות בנטפליקס ומי לשים את הזמן שלך שם. ככל שאתה נמצא יותר במצב הזה, אתה יותר מודע למקומות שבהם אתה בוחר להניח את הזמן שלך. וזה כשלעצמו מאוד משמעותי, כי רצף הזמן שלנו זה למעשה החיים. וזה אחד המשאבים המאוד מאוד מבוזבזים אצל לא מעט אנשים. וכשאתה מתחיל לנהל שיח על משמעות ולפתוח משמעות, ומהי ערך יצירתי במשמעות, הוא ערך של חוויות, ואיזה חוויות אתה מבקש לפגוש, ומהי נקיטת עמדה, ומתי ואיך, ועוד שאלות מהסוג הזה, אחד הדברים שקורים לך, זה אתה מטפל באופן אישי בסוג של ריקנות, שאם אתה לא נמצא במקום הזה אתה חווה. פרנקל הגדיר את הריקנות הקיומית כמגפה של המאה ה-20. ואני טוען שהריקנות הקיומית היא גם מגפה של המאה ה-21. הרבה אנשים שחלקם מאוד עסוקים ונחשבים ומצליחים, עדיין נעים עם ריקנות קיומית בתוך היום-יום שלהם. כי ההצלחה שלהם לא בהכרח נמצאת בהתאמה ובהרמוניה עם המשמעות. הם אולי מרוויחים מעולה, אבל הם אומרים, אוקיי, מה התרומה שלי לעולם? ולא תמיד יש הלימה בין הגדרת התפקיד שלך והסטטוס שלך והמצב הכלכלי שלך, לבין המסע שלך בעולם הזה, והתרומה שלך לעולם הזה, והשאלה מה התפקיד שלך בכלל כבן אנוש בעולם הזה. ולשאלות האלה יש כוח עצום. אולי הרחבתי קצת יותר ממה שציפית, אבל אתה יודע, כמו שאמרת, זה הולך לכל מקום. שאלה, אנחנו מסיימים עוד כ5 דקות, אז אולי זה לא ניכנס יותר מדי לעומק, אבל אתה נכנסת
לדעתי לצד השני של המטבע. צד אחד זה כמה טוב כשיש משמעות, וצד שני זה, עכשיו דיברת על חוסר משמעות וכולי, על הריקנות. אז בוא נדבר רגע על איך, איך בן אדם בעצם מאבד משמעות. משמעות זה דבר דינמי, משמעות זה לא משהו שאתה אומר, יצאתי, חיפשתי, מצאתי, עכשיו אני אוזק את זה לעצמי ונע בעולם כאדם משמעותי וכאדם שמצא משמעות. משמעות היא דינמית, אני חושב שהמשמעות של מה שקורה במדינה שלנו לפני ה-7 באוקטובר שנה שעברה לבין היום היא קצת השתנתה. כי קרה משהו מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד גדול, ולדברים האלה יש השלכות. אז זה לא מסובך לאבד משמעות, כי משמעות מסוימת תפסה אותך תקופה מסוימת, ואתה יודע, אנחנו משתנים. אנחנו מכירים את הארעיות, אנחנו מכירים את השבריריות, אנחנו מכירים את השינויים, וכאנשים דינמיים שנמצאים בשינויים כמעט מתמידים, גם אם את חלקם אנחנו לא מודעים, לא תמיד המשמעות משתנה עם השינוי שלנו. ולכן אתה יכול למצוא אנשים, אולי כפסיכולוג אתה נתקל בזה לא מעט, שנמצאים במקום עבודה זמן מסוים, וכבר מרגישים שהם יצאו, אבל חוששים לעזוב, וחוששים לשנות, ומה יהיה? והמשמעות שהם פגשו כשהם נכנסו לאותה עבודה ספציפית, היא לא בהכרח המשמעות שהם פוגשים היום. ולכן, לאורך הזמן, עם ההשתנות שלהם, עם השתנות של כל מיני דברים, מה שנקרא, מתנהלים בעולם, ועובדים, ומתפקדים, וכלפי חוץ אולי נראים סבבה, וכלפי פנים, חלקם קצת קומלים. עכשיו, זה דורש איזשהו אומץ לבוא ולשאול, גם אם התפקיד שלי בכיר, ואולי בעיקר אם התפקיד שלי בכיר, תפקידים פחות בכירים קל לצאת מהם. האם זה המקום שמתאים לי להיות בו? זה נכון לגבי הוצאות העבודה, ואני יכול לספר על מספר כאלה שאני קיבלתי ובחרתי לא לשהות בהם, והם היו גם מתגמלות ברמה הכספית וגם ברמה החברתית, נקרא לזה. וזה נכון מעבר לזה. בגלל שמשמעות היא דבר דינמי, וכיוון שכל רגע משהו מניח פה, אתה יודע, כולל השיחה שלנו עכשיו. הרגע הזה של השיחה הזאת, מבחינתי, אומר, בוא נפתח את השיח על משמעות. בוא ננגיש אותו. בוא ננגיש אותו לא רק ברמה תיאורטית ונביא עוד כמה מאמרים, בוא ננגיש אותו ברמה הכי פנימית ומיידית של יש, ומשהו שגורם לאנשים לחייך קצת יותר. משהו שגורם לאנשים להרגיש שהם מגשימים יותר. המקום הכי פנימי שיכול להיות. אז קל לאבד, לא תמיד קל למצוא, אבל כשמוצאים זה שווה. ושוב, לזמן מסוים, ואז ממשיכים, זה חלק מתרגול. אז יש לנו עוד מעט מאוד זמן. התחלת, אמרת לנו, בעיה של חוסר משמעות או אובדן משמעות, אז דרך אחת זה החקירה והדיאלוג. אתה רוצה לזרוק עוד איזשהו רעיון, איזשהו טיפ על לעזור לבן אדם במסע הזה של מציאת משמעות בדקה הקרובה? כן, אני אגיד ככה, קודם כל החומרים היום די נגישים, אז אדם שרוצה לקרוא על משמעות ולבחון משמעות כלפי עצמו, יכול להיכנס ולשמוע אחרים, אז בזה אני פחות אתייחס, כי אם תחפש סרטונים ביוטיוב או בכלל לקרוא על ויקטור פרנקל, אז שווה וכדאי וזה נגיש. אני אתייחס יותר למשמעות הפנימית, ואת זה אני ממליץ לעשות דרך כתיבה. גם קל לי להמליץ על דברים שעובדים עבורי, וזה מאוד נגיש, אפשר לכתוב בכל מקום. ואם אתה מסגל לעצמך איזושהי כתיבה יומית, שפוגש את הדבר הזה, מסוג המשפטים של איך אני מרגיש עכשיו, מדי פעם, מה קורה איתי עכשיו? מה הדבר המשמעותי שאני עושה? אבל לא רק מחשבה עם הקפה של הבוקר, אלא ממש כתיבה דינמית כזאת, שהיא לעצמי, לא חייבת להיות הכי מדויקת והכי, אתה יודע, מאורגנת וכולי. התוצרים שייצאו, אני חושב, יעשו הבדל. קודם כל זה יהיה סוג של מראה לעולם הפנימי שלנו, אתה יודע, לאיזה שהם גשרים, לאיזה תת מודע שעולה ומפציע מהמעמקים. ומעבר למאבקים האלה, יש אפשרות לתכנים האלה גם להעלות אותנו לגבהים. אני רק אגיד בסוגריים שפרנקל גם היה מטפס הרים, ובלי קשר ועם קשר הוא קרא לפילוסופיה שלו גם, אם יש את פסיכולוגיית המעמקים, אז הוא קרא לה הפסיכולוגיה של הגבהים, וזה די משעשע. אז כיוון שזמננו קצר, הייתי לוקח את הנושא של הכתיבה, הייתי מוסיף לזה קצת שיטוט בטבע, ופשוט אפילו ללא מטרה מיוחדת לספוג את הדבר הזה ולראות מה עולה לנו לתודעה. וכמובן שיש עוד דרכים רבות ושונות.
טוב, רוני, השעון אומר שנגמר זמננו, היה תענוג אתה לדבר מאוד איתך. דייקן, אתה ממש השעון המעורר, אבל אני אגיד לך שכבר בדקתי עם יעל כמה פעמים ודאגתי לה לצאת מהחצי שעה הזאת, וקצת המשכנו, היא לא תמיד אוהבת את זה. יעל מילוא, אתה יודע, מייסדת של 5:55. דרך אגב, יעל מילוא לא אוהבת שמזכירים יעל מילוא, אבל מאז שהיא אמרה לי את זה, אני חושב שהשם שלה צריך להיות מוזכר, כי היא עשתה, אפרופו משמעות, כן, אני לא משנה נושא, היכולת לייצר שרשראות בתחומים שונים, שאנשים מביאים את האמירה שלהם לעולם, ואז זה עובר למישהו אחר ולמישהי אחרת, וזה משרשר את עצמו. זה לא משנה איך אתה קורא לזה, משמעות נמצאת שם, אבל זה לא משנה איך אתה קורא לזה, תקרא לזה, אתה יודע, להיות אדם בעולם, תקרא לזה לפתוח את המניפה שלך, אבל תשחרר את המקומות האלה, זה מדהים. תודה נועם, על הדבר, תודה תודה על רבה לך. הרעיון, תודה רבה לכולכם. תודה רבה.